אני רוצה לפתוח ב... נתחיל מזה שהכותרת קדושה ואנושיות, אני הנחתי אותה על הדף, אם כי יכול להיות שהיה אפשר לדייק יותר במילים על המתח שעליו אני רוצה לדבר, להניח אותו. אני חושב שהמתח הזה הוא מתח מאוד יסודי אצלנו בישיבה, הוא בכלל מתח נכון ואמיתי, אבל אני חושב שבישיבה אצלנו אפילו יותר יסודי. ואני מבקש לפתוח אולי בקריאה של הדברים שככה כתבתי אתמול בערב לקראת המפגש הזה. אני אגיד ככה ככותרת לפני שנתחיל לקרוא, שהשאלה שעומדת לנגד עינינו, שאני מבקש להניח אותה, היא המתח שבין התייחסות אל הקדוש, אל הקדושה ואל הקדוש, התייחסות שדורשת יראה ודורשת התכווננות. אנחנו פוגשים הרבה כאנשים מאמינים, אבל גם אנשים לא מאמינים, יש הרבה מושאי קדושה בחיים שלנו, בטח אצלנו. רק תחשבו על הבית מדרש הזה, על התורה, על הספרים, על התכנים. זאת אומרת, אנחנו פוגשים את הקודש, ואנחנו אמורים לגשת אליו ביחס מסוים. כן, זאת אומרת, כל מי שלמד באוניברסיטה, באקדמיה, מקצועות קודש, ויש פה כמה כאלה, יודע שיכולה להיות התייחסות שונה, איך אתה ניגש אל הקודש, איך אתה ניגש אל טקסט במרכאות, תכף נדבר גם על המילה הזאת, כשאתה יושב בבית המדרש או כשאתה יושב במקום אחר. אז השאלה היא איך אנחנו ניגשים אל הקודש, והשאלה הזאת יכולה להיות שאלה תיאורטית, אפשר לדון בה באופן כללי, אבל בדרך כלל דיונים תיאורטיים לא מקדמים במיוחד. לכן אני מבקש להניח ארבעה מושאי קדושה, שלגביהם אני מבקש שנקיים את הדיון, אני בסוף אסביר איך לעשות את זה, איך נעשה את זה, אבל הנושא הראשון הוא קדושת התורה, כלומר התורה שאנחנו לומדים. השני, בחרתי את קדושת דמויות המקרא. השלישי זה קדושת בית המדרש עצמו. והרביעי, אני מתחרט שכתבתי את המילה אחר כך שראיתי קדושת נושאי התורה, תלמידי חכמים רבנים, אולי במקום קדושה היה אפשר לכתוב כבוד נושאי תורה, תלמידי חכמים ורבנים, במקום קדושה, זו מילה קצת גדולה כשמדובר על, לא יודע, טוב, קיצור, אבל בכל מקרה, אלה ארבעת המושאים שאני מבקש לדבר עליהם, אפשר לדבר גם על דברים אחרים, אבל אני רוצה שאלה יהיה גבולות הגזרה, גם זה מספיק רחב, שעליהם אנחנו מדברים. אז קודם כל נקרא את מה שכתבתי, ואחר כך נפתח דיון. קדושת התורה. הרמב"ן בפרק ד' של ספר דברים מבאר שישנה מצוות עשה, בסוגריים ולא תעשה, נפרדת להיזכר במעמד הר סיני, שער התנך, כן? שתכליתה לתת תוקף אלוקי מתמיד לתורה וללימודה. לא מדובר בטקסט, אלא בדברי אלוקים חיים שנאמרו מן השמיים. התורה קדושה, וכשאדם לומד אותה, איכות הלימוד, התחושה, החוויה, ההתכווננות, צריכות להיות מכוונות למפגש עם דבר השם. איכון לקראת אלוקיך ישראל, משה אומר עמוס. ויקרא אל משה, וכל ישראל עומדין, ולא בא הכתוב, אלא לחלוק כבוד למשה. רבי נתן אומר, לא בא הכתוב, אלא למרק אכילה ושתייה שבמאב לסומו כמלאכי השרת. רבי מתיה בן חרש אומר, לא בא כתוב אלא לאיים עליו כדי שתהא תורה ניתנת באימה, ברטט ובזיע. שנאמר, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. מהי וגילו ברעדה? אמר עבד הבר מתנה, אמר רב, במקום גילה, שם תהא רעדה. קדושת דמויות המקרא. אבות האומה, אתם יודעים מה, שנייה אחת, נעשה רגע נשימה, תסתכלו רגע על הדברים. קדושת דמויות המקרא. אבות האומה, גיבורי המקרא, ובעיקר שיבת הרועים שהם מרכבה לשכינה, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, ונביאי ישראל, זכו להתגלות אלוקית ברמה זו או אחרת, לבחירה אלוקית מפורשת, ולהיות אלו שנושאים על גביהם את ההבטחה האלוקית ודבריו לאומה.
על חלקם הגדול מעיד התנ"ך שבזכותם עומדת לישראל לאורך ההיסטוריה כולה. זכות, היה צריך לומר פה. מאידך, התנ"ך מדגיש באופן ברור שהם היו בני אדם עם חסרונות, נפילות וחולשות. ועדיין ראוי לשאול, האם חולשותיו, נפילותיו של אדם שזכה לשמוע כל אלוקים באוזניו, שזכה לקבל מינוי ישיר מאלוקים כנבחר לשאת את בשורתו, והוא מתהלך בעולם מתוך תודעה גלויה כזו ונוכחות אלוקית כזו, הן כחולשות ונפילות של כל אחד מאיתנו. אהבות קדושים, וככאלה הם אמורים להוות עבורנו השראה. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתי ואברכהו והרבהו. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. והיה אם תשמע את כל אשר הצווקה, והלכת בדרכי ועשית ישר בעיניי לשמור חוקותיי ומצוותיי, כאשר עשה דוד עבדי, והייתי עמך ובניתי לך בית נאמן, כאשר בניתי לדוד ונתתי לך את ישראל. ועוד פסוקים רבים המתארים את קדושתם וגדלותם. קדושת בית המדרש. בית המדרש כשמו כן הוא, המקום שבו נדרשת התורה. בעולם הזה ישנו ארון קודש ובתוכו ספרי תורה, שאם אחד מהם חס ושלום נופל על הרצפה, לפי הדעות המחמירות יש לצום 40 יום. אלפי ספרי קודש בבית המדרש הוגים יומם ולילה בתורת השם. הגמרא במגילה קובעת, תנו רבנן, בתי כנסיות אין נוהגים בהן קלות ראש, אין אוכלים בהן, ואין שותים בהן, ואין נאותים בהן, ואין מטיילים בהן, ואין נכנסים בהן בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים, ואין מספידים בהן הספד של יחיד. והרמב״ם פוסק בהלכותיו כך, גם ביחס לבתי מדרשות. זהו בחינת משכן, ששכינה שורה בו, והוא קדוש ומקודש. מאידך, בשונה מבית כנסת, בית מדרש הוא ביתם של תלמידיו. ואין נאותים בהן, המערב החכמים ותלמידיהם מותרים. דאמר רבי יהושע בן לוי, מהי בי רבנן? ביתא דרבנן. וכן פסק הרמב״ם והשולחן ערוך שתלמידי חכמים יכולים לאכול בהם. הנה אנחנו שותים עכשיו קפה. הם אינם מבקרים בו, אלא יושבים בו, שבטי בבית השם. כיצד מקיימים אחד בבית אלוקים נהלך ברגש, ומידע חווים בו בית. ארבע, כבוד נושאי התורה, תלמידי חכמים, רבנים. אמר רב יצחק בר שילה, אמר רב מתנה, אמר רב חיסדא. האב שמחל על כבודו, כבודו מחול. הרב שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. רב יוסף אמר, אפילו הרב שמחל על כבודו, כבודו מחול. מחלוקת האם רב יכול למחול על כבודו או לא, היא כנראה נוגעת לשאלה שעולה מיד בהמשך הגמרא, של מי התורה. כשתלמיד עומד בפני רבו, הוא איננו משיב לו טובה תחת טובה, אלא עומד בפני כבודה של תורה, שהרב מהווה עבורו צינור שלה. האם התורה שייכת לרב ויש לו בקניין, או שהיא שייכת לקדוש ברוך הוא, תקבע האם יכול למחול או לא. בין כך ובין כך. כשתלמיד איננו מכבד את רבו, הוא איננו מכבד את התורה. וממילא נפגם היחס שלו כלפי התורה ונותנה. אתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, כי אפשר לדבוקה בשכינה ואקטיב, כי השם אלוקיך יש אוכלה, אלא כל המסיב איתו לתלמיד חכם ועושה פרקמטיה לתלמידי חמים והמענה תלמידי חמים, מנחסיו, מעלה עליו הכתוב, כאילו מדבק בשכינה. מאידך, בתוך עמי אנוכי יושבת, חידוש גדול יש ברב תלמיד חכם שביכולתו להיות קרוב לתלמיד, מדמר עמו פנים בפנים, בקרבה, שממילא יש בה משהו שמבטל את העירה, את הריחוק, את הדיסטנס. טוב, אז אל מול ערך הקדושה, שכמו שהצעתי, הנחתי אותו כרגע בארבעה מושאי קדושה, כן? התורה, דמויות המקרא, בית המדרש ותלמידי חכמים. אל מול זה או ביחד עם זה, מונחת האנושיות שלנו שאנחנו מבקשים להכניס אותה לתוך המפגש שלנו עם התורה ועם הקדושה. אני רוצה לתאר את האנושיות הזאת בכמה פרמטרים. אחד, דיברה תורה בלשון בני אדם. זאת אומרת, כשאנחנו פוגשים את התורה, אנחנו מניחים שהתורה מדברת בלשון בני אדם, ולכן אנחנו מבקשים להבין אותה בשכל של בני אדם.
שזה נוגע לשאלה של ייחוס מניעים אנושיים לקדוש ברוך הוא, אפשרי או לא אפשרי, כשאנחנו מנסים להבין את דרכי פעולתו של הקדוש ברוך הוא. התורה מדברת על כעס, התורה, על עד כמה אנחנו יכולים לייחס מניעים כאלה. לאבות, שאלת האבות, מה מניע אותם כשרחל מבקשת ילד, כן? מה מניע את שרה בהתנהלות שלה מול הגר, מה מניע את יעקב, את אברהם, את ירמיהו. ניתוחים פסיכולוגיים, אפשר לעשות או אי אפשר לעשות. חטאים, חולשות, לייחס לאבות, לדמויות המקרא. אני את כל זה מכניס תחת הכותרת של אנושיות, כלומר, האופן שבו אנחנו לומדים תורה, ואנחנו מביאים את האנושיות שלנו אל התורה, לכאורה מצריך אותנו להשתמש בכל הדברים שתיארנו פה. איך זה עומד אל מול הקדושה? איך זה עומד אל מול היראה? דרשנות של סיפורי התורה, אבות חז"ל, ופרשנות יוצרת. כן, שאלו אותי בליל שבת, אם אפשר לספר סיפור שבו עקדת יצחק מסתיימת אחרת, או אם אפשר לספר סיפור שבו אנחנו מנסים לתאר איך יצחק הגיב, דברים שלא כתובים, אולי לא בחז"ל גם, לא בתורה, כן? זאת אומרת, הפרשנות היוצרת, הדרשנות היוצרת, האם היא אפשרית, האם היא לגיטימית, האם היא פוגמת בקדושת התורה, קדושת חז"ל, ביקורתיות, שיפוט הדמויות, קדוש ברוך הוא, אי הסכמה עם הכרעה שנעשתה על ידי אברהם, יצחק, יעקב, האבות, קדוש ברוך הוא, נביאים, האם אנחנו יכולים לשאול, לבקר, כן? שופט כל הארץ לא יעשה משפט, האם גם אנחנו יכולים לשאול שאלות כאלה על מה שכתוב בתורה? טבעיות, מפגש טבעי עם התורה, עם מלמדיה, עם בית המדרש, אם זה בית, האם אפשר מכנסיים קצרות, שיחת חולין, לצפות בחדשות בבית מדרש, ללמוד ספרי חולין. ככה ירדתי מאוד מאוד לפרטים כאן כדי להמחיש את זה, אבל זאת אומרת, זה בית, בית המדרש שלנו זה בית, אנחנו מתהלכים בו כבית, אז האם הבית שלנו, אז האם האכילה שמותרת על ידי הרמב״ם והשולחן ערוך היא רק קוד, או שהיא אומרת התנהלו כמו בבית? והסעיף האחרון, שהוא סעיף גם ראוי ללמד בפני עצמו, זה הומור. אפשר לדבר הרבה בשבח החיוך, ההומור, המקום שזה עושה לאדם, לנפש, לחבורה. אבל מה היחס שלנו כלפי שחוק בבית המדרש, כלפי חיוך על סיפורי המקרא, כלפי קריקטורות שאפשר לכתוב אותם, כן? זה גורם מזמן, אבל הוא שולי, כמו שדיברנו על זה, רואי. ואני שזה היה רק איזה הזדמנות, איזה ספתח, כאילו, לדון בשאלה המהותית שהיא הרבה הרבה יותר רחבה, על סיפורי חז"ל ועוד, עד כמה אנחנו יכולים להתבדח, לחייך, לצחוק, כלפי התורה, בית המדרש, הדמויות, כן? זה שאלות ש... אני חושב שכל הדברים שאמרנו פה, אם לא היינו אומרים אותם בהקשר של התורה, כלומר אנושיות, פרשנות יוצרת, להיות ביקורתי, להיות טבעי, להיות עם הומור, אם הייתי עכשיו נותן שיחה בלי קשר לקודש, על כל הדברים האלה, היינו אומרים, מן החינם, מעוז החיים הטבעיים, אנחנו מאוד מאמינים בזה. רוצים שאדם יהיה אנושי, שהוא יהיה יוצר, דורש, שיהיה ביקורתי, שהוא יהיה טבעי, שהוא יהיה עם הומור, כן? עם גמישות, עם יכולת ככה... להרער, ההומור גם יש בו איזה מקום שיכול להסתפק, ליצור איזה ספק עדין, כן? היינו רוצים את כל התכונות האלה, אבל כשהן פוגשות, לצורך העניין, את ארבעת מושאי התורה שדיברנו מקודם, מושאי הקודש, באיזון שבין הקודש לבין זה, איך זה אמור להיראות? זו השאלה שאני מבקש להניח על השולחן, ואני מציע שאנחנו נעשה את זה באופן הבא. הייתי מבקש, עכשיו אנחנו נעשה את זה כך, אנחנו נעשה פינג פונג, פעם מי שמחוץ לקפסולה הזאת, ופעם מי שבתוך הקפסולה הזאת, דיבור של מישהו מבחוץ ודיבור של מישהו פה מבפנים, כאשר הדיבור הוא צריך להיות כזה, אני מבקש ממי שרוצה לקחת מפגש שבין אחד מארבעת הנושאים, ואחד מהדברים שקשורים לאנושיות. אבל להתחיל לא מתיאוריה, אלא להתחיל מפרקטיקה. כלומר, הוא יכול לבוא ולקחת ולהגיד, ביקורתיות כלפי הרבנים שלי, תלמידי חכמים. בסדר? הוא יכול לבוא ולקחת מדרש יוצר כלפי דמויות המקרא. הוא יכול לבוא ולקחת
הסתובבות חופשית במכנסיים קצרות בבית המדרש. זאת אומרת, לבחור מפגש של אחד מהערכים שתיארתי באנושיות עם אחד מהערכים שתיארתי בקדושה, נקודת מפגש מעשית כזאת, ואחרי שהוא בוחר את נקודת המפגש הזאת, אני אבקש ממנו, אם הוא מבחוץ, הוא יכול או לומר את דעתו, או לשאול שאלה. מישהו מכל יושבי בית המדרש. בסדר? אני, לדוגמה, יכול להחליט שאני רוצה לשאול את רועי, כן, שאלה על המפגש שבין הומור לבין, כן, סתם כדוגמה, אני זורק, כן? זה במקרה, כן? ואני יכול לשאול אותו שאלה, מה דעתך על זה? כן? מה דעתך, מה אתה אומר? המפגש של הומור, ואם בית מדרש, או לא יודע מה נפגש מול זה, כן? דמויות המקרא, נגיד לצורך העניין. נגיד. יכול לשאול אותו שאלה, להגיד מה אתה אומר? אני, כן? מה דעתך צריך להיות האיזון? וכאן על הפוך, אתם יכולים לבחור אחד מאיתנו, לא לזרוק שאלה לחלל האוויר. להגיד, אני רוצה לשאול את הרב, מישהו מבחוץ, רוצה לשאול את הרב מומי, מה אתה חושב על... לא יודע מה, על קדושת התורה, כן? איך אני ניגש לשבת כשאני לומד תורה? אם אני יכול לשבת ללמוד תורה, אני כדי ככה לסבר את האוזן, אני תכף מזרוק לכם ככה דבר אחד קטן, איזו אנקדוטה, שכשאני הייתי בישיבה, בשנים האחרונות של הישיבה בגוש הייתי, אז יצא, אני לא יודע, לא זוכר אפילו איך קוראים לזה, היה מין סליל כזה, כמו יויו כזה, שפותחים אותו והוא כאילו יורד ונסגר. אתם יודעים מה אני מתכוון? קרים את הדבר הזה? היה לזה איזה שם, לא זוכר, משהו באנגלית כזה. מה? פלאפון, זהו, אז אתה לא, נכון, זה היה, היה משחק כזה, נכון? האמת היא, אני חושב על זה מדהים, כן? ושאתה תופס אותו והוא יורד כזה ועולה. בקיצור, זה יצא לעולם, והחבר'ה בישיבה, בגוש, ישבו עם זה בבית מדרש, כאילו ככה, ישבו ולמדו, ודענו בקצות ובזה, וכאילו תוך כדי עשו. והייתה שיחה של, נדמה לי, רב מוישה ליכטנשטיין, שנחרד מהדבר הזה. ושאלו אותו, אמרו לו, מה, כאילו, מה הבעיה? הוא אמר, תגידו, האם אתם רואים את עצמכם עומדים לפני ראש הממשלה, ללכת לפני ראש הממשלה, בטח גם מה זה היה ביבי, לא זוכר מי זה היה, אבל מן הסתם, כן? זה כן, האם אתם רואים את עצמכם עומדים לפניו, באים לפניו, ותוך כדי שאתם מדברים איתו, כאילו עושים ככה. גם רובכם, הוא אמר, כשתעמדו בקדושה, לא תעיזו לעשות ככה. אז למה כשאתם נפגשים עם התורה, אתם עושים ככה? איך אתם יכולים להעיז? לעשות ככה, כשאתם... אני אומר, סתם אנקדוטה למפגש, נקודת מפגש, כן, של משהו שהוא טבעי ואולי טוב ונחמד כשהוא נפגש. אז אני מבקש מי, כמו שאמרתי, מכל אחד לבחור נקודת מפגש אחת שבין הקודש לבין האנושיות, שאנחנו חווים אותה בקונטקסט שלנו, וכמו שאמרתי, או להביע עליה דעה, או לשאול מישהו מיושבי בית המדרש. אז זה שאלה. פעם אחת מישהו מבחוץ, פעם אחת מישהו מבפנים. ככל שזמננו יספיק. דווקא הייתי מתחיל ממישהו מבחוץ. יכול להיות שפשוט כל אחד מחכה שמהקפסולה השנייה יגידו, אז נתחיל ככה באחת הקפסולות. כן? או מצד שמאל או מצד ימין, באמירה או בשאלה. מופנית למישהו.
תבחר אחד, כמו שאמרתי לך, אחד נקודתי ספציפי. אם אני שומע אותך מתחיל להתפזר עקיבא, אני לוקח את המיקרופון. קדושת דמויות המקרא. כן, זה הקבוי. קדושת דמויות המקרא, ועל ביקורתיות. או, כן, ביקורתיות. אני חושב שבאופן הכי פשוט שיש, הביקורתיות שלנו היא חלק מה... אתה אומר או שואל שאלה? אז אני אשאל. תשאל. את מי? אותך הרב. האם... לא מקורי, משהו אחר. מה? לא, בסדר, נו, בסדר. האם... כן. האם יש מקום בשבילנו לבקר את חלק מהמעשים שנעשים בתורה? אם מדובר פה על עקדת יצחק, שאפשר להגיד, זה משהו שהוא... איך אנחנו יכולים לבקר אותו? או גירוש ישמעאל, ובאופן כללי, איך גם אנשים כמו הרמב"ן יכולים לבקר את זה, אם זה מה שכל כך קדוש והתורה הניחה אותו, או שמצד שני דווקא זה בשבילנו כדי לבקר אותו. אני אשמח להתייחסות כללית. טוב, אני דיברתי מלא, אז דווקא אני מרגיש שפחות כדאי שעכשיו אני אדבר, כן? אז אולי למרות ששאלת אותי, יש לי הרבה מה להגיד, אבל אני פשוט דיברתי הרבה עכשיו, אז אולי נתחיל, הרב שרלו, אתה רוצה אולי ככה כאיש תנך להתייחס לזה? טוב, אני אשתדל בקצרה. אני אגיד ככה, עקיבא, שכראש הר התנך, כמי שלומד תנך, כמי שמאמין, שצריך להשתמש בכל הכלים, אני מאוד מאמין גם בכלי האנושיות. כשאני ניגש לתנך, עוד לפני האמונה שלי, אני יודע שהתנך עצמו, כמי שכתבתי על זה בסעיף הראשון, מתאר את דמויות התנך כקדושות באופן בלתי נתפס. כלומר, בוא נגיד את זה במובן הכי פשוט. זכיתי כמה פעמים בחיי לחוויית, ברוך השם, לחוויית קרבת אלוקים. החוויה הזאת השפיעה על החיים שלי באופן דרמטי. גם על אותם הימים שבהם הייתי בתוך החוויה הזאת, ולאורך ימים בשני. והחוויה הכי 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 גבוהה שחוויתי בחיים שלי, לא מתקרבת לתיאורים של האופן שבו האבות נפגשו עם השכינה ונפגשו עם הקדוש ברוך הוא. בלי להיות יידישקייט, עכשיו אני מדבר כחוקר תנך, כמה שכתוב בתנך, איך מתואר אברהם, איך דיבר איתו הקדוש ברוך הוא, מה היה על הכתפיים של אברהם. אני מניח בקל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שהוא בלתי נתפס, שאם כשאני חוויתי חוויה כזאת, היא השפיעה על כל חיי, איך חי אדם שבאופן קבוע, עקבי ושיטתי, פוגש את השכינה, פוגש את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, זאת הנחת יסוד בסיסית שנמצאת בתודעה שלי, כשאני חושב על אברהם, כשאני חושב על יצחק, כשאני חושב על יעקב, כשאני חושב על ירמיהו. עכשיו, האם זה אומר שלא יכול להיות שהם חטאו? האם זה אומר שהם לא היו בני אדם? הם היו בני אדם. אבל ברור לי שגם כשאני מדבר עליהם, קודם כל, כשאני ניגש אליהם, כשאני ניגש להבין אותם, הנחת היסוד הבסיסית שלי זה שיש משהו כנראה שאני לא אוכל להבין, שיש שם משהו שהוא מעבר. כן, זה קיים. ועם זאת אני מתאמץ להבין את מה שאפשר להבין ואת מה שיש להבין. כשאני פוגש חטא שכתוב במפורש, או שאומרים את זה פרשנים, או שנראה בעיניי כזה, תמיד הוא קונפליקט מבחינתי אל מול הדמות הזאת. אני לא יכול להגיד, כן, הם היו בני אדם והם חטאו. אברהם אבינו חטא. איך יכול להיות? יכול להיות.
אבל עולה השאלה, איך יכול להיות? ואני, הנחת, ושוב אני רוצה להגיד שמה שאני מאיר עכשיו, אני לא אומר את זה מעולם של יידישקייט, אלא מעולם של קריאת המקרא. מי שלא קורא ככה, אז הוא לא נאמן למה שכתוב. כי מה שכתוב זה שהדמויות האלה, הם היו דמויות שחיו לפחות גם במישורים אחרים לגמרי ממה שאנחנו מכירים אותם. ואני חושב שכשאתה ניגש ככה אל הדמויות, אז גם אם אתה מרשה לעצמך לשאול, לבקר, לערער, להסתפק, זה מונח על תשתית של יראה כלפי הדמויות האלה, שהופך את הביקורת למעודנת, למדויקת, למאוזנת, ואת השאלות שאתה שואל גם כן, לשאלות שבהן אתה נשאר יותר בשאלה מאשר קביעה של דעה, אני לא מבין איך יכול להיות. אני לא מבין איך יכול להיות. לא מובן לי איך יכול להיות שדוד עשה את זה. דוד, שכתב את כל ספר תהילים, שזכה לקרבת אלוקים, שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו וכל ביתי נאמן, כאילו, לא זה על משה, אבל כאילו שמעיד עליו עבדי. איך יכול להיות? אני נשאר עם השאלה הזאת. עכשיו, השאלה הזאת, כי היא מעצימה את ההבנה שהוא גם היה בן אדם, ומה זה אומר עלינו. אבל אני לא יכול להגיד, כן, דוד חטא, כי בני אדם חוטאים. לא. דוד זה לא ביבי. ואני חושב שזו צריכה להיות הנחת יסוד בסיסית שאיתה ניגשים אל דמויות המקרא. אני רוצה להתחבר מאוד אל הדברים שאמר איתמר, אבל מכיוון, מבבט אחר. אני לומד תורה. השאלה שאני שואל את עצמי היא לא היה מי היה אברהם אבינו ומי יצחק ומי יעקב. שאלה שאני שואל לי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותי בתורתו? זאת השאלה. וכדי לענות על השאלה הזאת, אני צריך לדעת, האם הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותי מתורתו, כשיעקב אמר, אנוכי אסב בחוריך, זה דבר נכון לעשות, או דבר לא נכון לעשות. זה מה שאני צריך ללמוד. אני צריך ללמוד מדוד המלך, האם יש סכנה שמלך שמחזיק עוצמה ביד, שכולם במלחמה והוא יושב בבית, ינצל את שלטונו לקחת את אשת לוחמו הנאמן, ואחר כך את אוריה, שזה נורא, או שהסכנה לא קיימת, איזה חטא קטנצ'יק. אני חייב לדעת מה הקדוש ברוך הוא מלמד אותי, מה הנביא מלמד אותי. עכשיו עכשיו אני אמשיך, עכשיו אני מקשיב לדברים שרב איתמר אמר והם כל כך מתחברים אליי. הקדוש ברוך הוא קודם כל מלמד אותי, תשמע, אלה אנשים ענקיים. קודם כל, לפני כל דבר אחר. וזה היסוד והבסיס, באמת, כמו שהרב איתמר אמר, זה גם פשט התורה. אני רק שומע, אתה כבר הלכת רחוק. ויאמר השם אל אברהם, אני כבר מתעלף. הקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם אבינו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מלמד אותי שהוא נגלה אל בחיר האבות, אל מי שבחינה הלכתית הפך להיות הברכה הראשונה בתפילה, מגן אברהם. מה שלא יהיה, רק המילים ויאמר השם אל אברהם. הן מספיקות כדי באמת להתעלף. ממה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותי דרך המילים האלה. אבל, לא אבל, בהמשך לזה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותי לדעת הרמב"ן, שירידת אברהם למצרים הייתה לא נכונה. או גירוש שגר היה לא נכון. אני כרגע הולך בעקבות הרמב"ן, שאתם יודעים שאני מאוד, מאוד קרוב אליו, ואני צריך ללמוד את זה. עכשיו, אם אני לומד את סיפורי התורה, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא רק לימד אותי, לא רק, הקדוש ברוך הוא לימד אותי דרך התורה שהאבות היו ענקיים, יפה מאוד, זה די לי, כמעט הייתי אומר, די לי בכך. אבל זה לא הנושא היחידי שהקדוש ברוך הוא לימד אותי בתורתו. אני רוצה בעיקר על דוד המלך, אני רוצה להפנות למאמר שהיה באתר, לא יודע מתי המאמרים באתר של הישיבה יחזרו להיות, שהוא בשבילי, שם ביטאת את נשמתי בנושאים האלה. דוד מלך ישראל חי וקיים. אמר לא ארוך שהופיע בהצופה לפני 20 שנה שכתבתי. ושכולו
כמיהה ובקשה לדעת מה ריבונו של עולם אתה מלמד אותי דרך סיפור דוד המלך. ואני טוען שמה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותי שלושה דברים, כל אחד מהם יותר חשוב מהשני. א', כמו שרב איתמר פתח, מי היה דוד המלך? מי עם הדמויות בכלל? עובדי אלוקים. מה זה להיות כותב ספר תהילים? מה זה להיות מסרטט המקדש, הכל בכתב מיד עליי השכיל, מיד השם עליי השכיל? דיברנו על זה בשיעורים בבקיאות בתנ"ך, שדוד המקדש הוא על דוד המלך. מי זה בכלל, העובדה שאני מתפלל עליו, לפחות שלוש פעמים ביום, את צמח דוד עבדך, זה דבר ראשון שהתורה מלמדת אותי. איזה דמויות יש במפגש עם הקדוש ברוך הוא? דבר השני שהקדוש ברוך הוא מלמד אותי, לשני הפנים, הוא שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ומי שמחזיק כוח שלטוני, כמו שהקדוש ברוך הוא כתב בתורתו, לבלתי רום לבבו מאחיו ולבלתי סורה מן המצווה ימין ושמאל, הסכנה עורבת לו. וסיפור דוד המלך מראה איך הסכנה הכפולה התקיימה. א', לקיחת אשתו של לוחמו הנאמן ביותר, זה שיש גט קריטות או משהו כזה, זה פתר את הבעיה של בן אדם למקום, אבל לא פתר את בעיית בן אדם לחברו. וב', עוד יותר מזה, אתה צריך לדעת שהתנ"ך רואה בחומרה, קורא לזה חטא אוריה, לא, אנחנו קוראים לזה חטא בת שבע, אבל קורא לזה חטא אוריה. ולכן מי שממעיט בחטא הזה לא לומד את מה שהקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו בתורתו. זאת הבעיה שלי. הקדוש ברוך הוא מספר סיפור נבואי שמזהיר משחיתות שלטונית החמורה ביותר שיכולה להיות. ואנחנו, אני חושב שמי שלא קורא את מה שכתוב נכון, אז הבעיה היא לא רק שאלה למדנית, אלא הוא לא שמע לנביא, הוא לא שמע את מה שקדוש ברוך הוא מלמד. ובגלל זה רגישותו המוסרית כלפי שחיתות שלטונית נמוכה. בוודאי כלפי שחיתות של צדיקים, נמוכה. בשל העובדה הזאת שהוא לא למד את מה שקדוש ברוך הוא לימד. והדבר השלישי שהקדוש ברוך הוא מלמד בסיפור הזה, זה שאני מתפלל על דוד המלך, אני חולם על דוד המלך, הוא אדום, לא בגלל שהוא לא חטא, אלא בדיוק כמו שחזל הדגישו פעם אחרי פעם בשס, בשל העובדה שהוא אבי התשובה, נאום הגבר הוא קם על, שהקים עולה של תשובה. וגם את זה, מי שלא למד את החטא היום בנורא, אז לא יכול ללמוד את המסר הנבואי, שאין בור שלא ניתן לצאת ממנו, בכוחה של התשובה. היא קשה, היא מייסרת, היא תובענית, היא... אבל אין עולם התיקון, עולם התשובה. דוד המלך מוארץ בחזל פעם אחרי פעם, זה לא גמרא אחת, פעם אחרי פעם, בגלל שהוא הקים עולה של תשובה. מה? וגם זה חלק מהתפילה. בדיוק. אשר על כן, פה נמצאת, אני ממשיך את דבריו של הרב איתמר. השאלה שאני שואל את עצמי כשאני פותח את הספר הקדוש והעליון הזה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותי בתורתו? ואם אני לא לומד את זה נכון, אז אני אספר סיפורי בבא מייסיס, אני לא למדתי את מה שהקדוש ברוך הוא לימד. שם מתחילה מחלוקת פרשנית כאן או לא, אחת הבעיות בספר בראשית, אני רק אעלה, זה שבאמת התנ"ך עצמו לא כותב עמדות שיפוטיות. כלומר, בתורה עצמה, לא בהמשך התנ"ך כתוב המון עמדות שיפוטיות, על משה רבינו כן כתוב. לא כתוב על אברהם, כל הדברים שהרמב"ן כותב לא כתובים בפשוטו של מקרא. והם בהחלט מאתגרים, כן? או מי צדק, שמעון ולוי או יעקב, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותי משם? אז אפשר להתווכח, צריך כלים. ולכן בספר בראשית זה באמת יותר קשה. אבל אני עוד פעם רוצה להדגיש את עיקר דבריי. עיקר דבריי הוא שהנושא שעומד על הפרק הוא העליון. מה ריבונו של עולם מלמד אותנו דרך התנ"ך? ולאור זה קדושת האבות, לאור זה הקריאה ביקורתית, לאור זה, אבל הכל הכל בברכת התורה שהקדוש ברוך הוא נתן.
השאלה שלי היא, קל לדבר על דמויות כמו דוד או אברהם אבינו שהתגלו, והקדוש ברוך הוא התגלה אליהם כל כך הרבה פעמים. השאלה שלי היא על דמויות יותר אפורות, למשל שמשון. שאני זוכר שבשיעור ב' שלי, אני כתב, אחרי שיעור שלך, רבי תמר, כתבתי מאמר שהרגשתי שהוא יותר הגן על שמשון, אחרי שהטענה העיקרית בשיעור, זה שהוא היה, הוא היה כלי בידי הקדוש ברוך הוא, ולא היה מודע לזה, כלומר, הוא כן היה לו תודעה של, שהוא זה שהוא ישראלי, ושהוא, יש לו את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא היה בתודעה של שופט או של נביא. ואז השאלה שלי כזאת היא, האם אפשר ככה, כל כך בקלות, לוותר על זה? נגיד, בסדר, אז הוא שמשון, אז כתוב שהוא עם זנה, ושאשתו הייתה עם אחר, ועוד הרבה מאוד דברים שמצטברים, ולהגיד דבר כזה, ועל עוד דמויות אחרות, אבל אני אשאיר את שמשון כדוגמה. אני מבקש רק להתחיל, טיפה באמת בקצת חיוך. אתם יודעים שעברנו דירה, ואנחנו גרים בין צורעה ובין אשתאול. יש לנו קבר הבית. קבר שמשון ומנוח אביו, נמצא ליד הבית שלנו. עכשיו, קורה שם, מה? והוא מתחרה עם קבר דן בן ישראל, שנמצא מהצד השני, באמת, יותר קרוב לכביש. אבל קבר שמשון, עכשיו, אין לך מושג מה קורה שם. אני רק בשביל ככה, זה, קודם כל יש שם קבר במקום הכי יפה, בראש הפסגה, מה זה נוף הכי יפה שיש, מצד אחד ירושלים, מצד אחד בית שמש, מצד שלישי איקאה, מצד רביעי, כן, מישור החוף, הכל, באמת, זה, בעזרת השם, באחד, אם יהיה טיול ישיבה, זה, באמת, קבר שמשון ומנוח אשתו, ומנוח אביב, לא, מישהו כתב את צללפונית. עכשיו, אני שוב, בתוך הדבר הזה, תכף אני אגיד למה זה, אני הייתי בקבר דלילה. באמת הייתי בקבר, במקום שמיוחס בקבר דלילה, זה באמצע עזה. היה לנו תרגיל כיבוש עזה, שעוד היה תרגילי כיבוש עזה, והקמן שהיה ז'אבו, מי שמכיר אותו מאופרה, הוא היה קמן החטיבה, והוא מכריז בקשר תחנות כך וכך וכך, כאן פרפר, אנחנו עוברים עכשיו ליד קבר דלילה, לשים פתק ולהמשיך להילחם. כן, כלומר, זה, ועברנו... אז יש לנו את קבר הבית, ותכף תבין למה אני אחריף אפילו את השאלה שלך. עכשיו, מי שיגיע עכשיו לקבר שמשון, לידו כבר יש מערה עם נרות נשמה, סטנדר, שולחנות. לאחר מכן יש שם, אנשים באים להתפלל שם. אנשים אומרים תהילים על קבר שמשון, ממש, וההיקפים הולכים ועולים יום אחרי יום. לפני כ5 חודשים הגיע אדם, והקים הכנסת אורחים שמשון הגיבור. פתח שולחן שם, וכל יום הוא קונה, כל יום הוא שם. קונה פיתות, חום, מוזדתתה. כל מי שמגיע, שזה זה בעיקר יער שאופנועים, טרקטורקונים, כל זה וכדומה, קורא לו, יושב, מאכיל אותו, מדבר איתו דברי תורה על שמשון, שולח אותו להתפלל בקבר שמשון. כזה, זה קבר הבית שלנו, כולם... זה, עכשיו, אני מספר... זהו, בזה סיימתי. אני לא רוצה לשקוע בשאלה הזאת יותר מדי, יש פה עוד נושאים רחבים, אני רוצה לעבור לשאלה הבאה, לנושא... אוקיי, על שמשון. אוקיי, אז על... בדיוק, על שמשון יהיה דיון מחר, אני...
קודם כל רק לשאול אותה, מעמיד אותי בקונפליקט בנושא של ביקורת לתלמידי חכמים, כאילו, אז אני רק צריך להניח את זה. אני רוצה לשאול, היה את הסיפור הזה ביום שישי של, שנשלח לוז שבת עם כמה ממים כאלה, עם בדיחות על, על פרשת שבוע, ומי ששלח את זה אז מיד קיבל, שלושה, עוד שלוש הודעות שמוס כזה משלושה רבנים, שימחק את זה וזה לא מתאים, והגיע הזמן, כאילו, ולא צריך להגזים. עכשיו, אני דיברתי עם הרב יובל, הרב יובל וקסלר, ושאלתי אותו, מה אתה חושב על זה שלכל הרבנים זה הפריע, ולאף אחד מהתלמידים זה ממש לא הפריע. זה, היה לי, כאילו, היה לי פער מאוד גדול, אז הוא אמר לי, לא. אני יכול לשאול עכשיו. בוא נעשה ניסוי. מישהו חושב שזה היה לו מתאים מהתלמידים? אם מישהו חושב מהתלמידים שזה לא היה מתאים, אז הוא מוזמן להגיד לי. בכל אופן, אני זה ככה הרגשתי לפחות מהקפסולה שלנו, מהחברים שלי וכו'. עכשיו, אני... אז רגע, אז הרב יובל אמר לי, אז יש בעיה של... אוקיי, לא משנה מה הרב יובל אמר. סליחה. אז אני רוצה לשאול, האם יכול להיות שהבעיה תמונה בנעוצה, לא, כאילו, לאו דווקא בתלמידים, אלא אולי בתפיסה של, אני לא אגיד של הרבנים, אבל של דור הרבנים, אוקיי? שדור שונה, קצת יותר כובד ראש, תן לי קצת לבחור מילים, קצת יותר כובד ראש, וגם יכול להיות שזה עניין של הרגל, שבאמת אתם בסוף 40, 50, 60 שנה של להיות רגיל להיות בבית מדרש וכולי, לא צריך להאריך, כן, אבל ברור מה אני מתכוון. יכול להיות שזו תוצאה של הרגל, של כבדות, של לא יודע, כל מיני דברים כאלה שהם לא בהכרח מעידים על משהו פגום בנו. אז השאלה הזאת נוגעת, לדעתי גם משיקה לסיפור הזה של הטבעיות בבית מדרש. אני שואל עד כמה התפיסות של איך צריך לראות בית מדרש, מה שסיפרת על הרב ליכטנשטיין, שאיר לכם, או על מכנסיים קצרים, או באמת כל הדברים האלה של טבעיות, עד כמה זה מושפע באמת מאמונה כנה בנכונות של ההוראות שאתם נותנים, או לחלופין, וכמה מעורב בזה באמת הרגל, או חוסר, או לפעמים אי בחינה מחדש של הדברים. אני אשמח להתייחסות גם הרב תמיר. טוב. זו שאלה טובה? אני חושב שאתה שואל שאלה טובה. את האירוע ביום שישי אני לא זריז מספיק בשביל לעקוב אחריו, אני לא יודע בדיוק מה... קשה להתייחס באופן ישיר למה שלא ראיתי, אז אני לא יודע. אני לא... לא, לא, לא יודע, אני לא... קיבלתי רק דיווח בדיעבד. כמובן שאתה מעלה שאלה נכונה. למה? הוא שאל כבר. מה אתה רוצה ממני? לא, זה היה כמה... מה אתה מפעיל? לא תקידה שם מה שאלה. לא. אז תן לי לענות. אז מה הכנסת הזאת? תן לי. מה למה? כל החיים מנחם. אין דבר. השאלה היא שאלה נכונה, כאילו אני לא, אני חושב על זה כל הזמן, וגם זה לימוד מתמיד, כן, זה כל הזמן לימוד מתמיד. היא שאלה טובה, היא שאלה נכונה. אנחנו ב... וגם היא שאלה שכל הזמן, כאילו, שהגבול זז בה, כאילו, שכשלמדנו בגוש, אז הייתה השאלה על הגרביים בסנדלים. אנחנו לא הבנו למה צריך גרביים בסנדלים,
וראשי הישיבה לא הבינו למה אנחנו לא מבינים שצריך גרביים בסנדלים, והיינו עסוקים הרבה בשאלת הגרביים. היו לנו הרבה גרביים בראש. נכון? זה כאילו, בסדר. וגם אז היא הייתה נכונה. כלומר, כן? זאת אומרת, אז אני אומר כתלמיד, כן? ומה שהרב איתמר סיפר קודם, את זה אני לא זוכר, אבל בסדר, אז הייתה בחמישי בלילה, בזמן משמר, היה מוזיקה כאילו רועשת בבית מדרש, כאילו, כן, זה, חשב זה טוב, חשב זה לא טוב, זה מתאים לבית מדרש, לא מתאים לבית מדרש, זה מחלל, כן, זה בסדר, היה, עשינו, בסדר, וכן הלאה וכן הלאה. וזה נכון, זה נכון גם לגבי ההומור, לגבי הרגישות, נכון? זאת אומרת, יש תזוזות, כאילו יש תנועות, ואנחנו לומדים אותם. בית המדרש הזה הוא לא נראה כמו בית המדרש, בהרבה מובנים שאני גדלתי בו, מתוך ההבנה הזאת, מתוך הניסיון לרגישות, כאילו להבין מה קורה. ואני חושב שגם אני בעצמי לא, בחלק מהדברים אני יותר, אני פחות או שונה ממה שהייתי בן 20 או 15 או לא משנה, 25. אני לא חושב שגם, זה נכון שיש גם הרגל, אבל זה לא רק הרגל, יש גם שינוי. כאילו יש גם דברים שזזים. זה שאלה טובה. עכשיו הרב מומי שאל אותך בצדק, זאת אומרת, אני לא יודע אם כל הרבנים חושבים אותו דבר לגבי זה, וכל תלמידים חושבים אותו דבר. זו שאלה טובה, כאילו, זה נכון. אבל יכול להיות שיש הבדל הסתברותי, אני יודע, כללי, כן, שהוא אופייני. בסדר, יש הבדל בין אנשים מבוגרים לאנשים צעירים, יש הבדל בין אנשים שהתנסו, אנשים שלא התנסו. לפעמים הוא מאפיין את, אני יודע, זקנותם או התיישנותם של הזקנים, ולפעמים הוא מאפיין את חוסר המודעות של הצעירים. לכבוד, לחשיבות, לאופן שבו דברים נראים כלפי חוץ, לפעמים זה. זה נכון, אני לא חושב שיש בזה הכרעה ברורה. לכן, כאילו שאלות כאלה הן צריכות להיות בקשב ובדיאלוג. לפעמים מתוך חוסר המודעות או חוסר תשומת הלב, אז מישהו עושה משהו שהוא לא שם לב, שהוא עובר את הגבול, או מבקש משהו שהוא לא רואה, הוא לא רואה את ההקשר הרחב שלו. כלומר, זה לא רק כאילו אני ואתה יושבים באיזה מקום. יש הקשר רחב, שייכים לאיזה עולם, הדלת שלנו פתוחה לרחוב, כן? אני אומר בהקשרים רחבים. וזה לא מדבר רק על הסוגיה של יום שישי, שוב, אני לא יודע בדיוק מה היה, זה קשה לי לומר, לא יודע בכלל, כאילו, אני רק יודע שהיה משהו, כן? אפילו המושג מם אני למדתי מכם לפני איזה זמן, אפילו אתה הסברת לי, או מישהו לא זוכר, מישהו הסביר לי בקיץ מה זה, כן? אבל בסדר, זה שזה גם מראה שאני כאילו אלתר, כאילו אל תזכן, נכון? כי שאני אומר דבר כזה, נכון? זה בעצמו כאילו מעיד כנראה, בסדר, אז מה? אז לומדים, מקשיבים. אני לא חושב שיש בזה הכרעה ברורה, אבל זה, נכון, צריכה להיות הקשבה טובה, דו צדדית, ובחלק מהמקרים אנחנו לומדים, אני לומד מילדיי, לומד מתלמידיי, וכולי, מרגיש, כאילו, מבין שצריך שיש פה משהו אחר, שנוצרת שפה אחרת, הדברים זזים. ואם אני חושב שזה לא פוגע בקדושת התורה, או לא פוגע במשהו עצמי, שזה נכון, שזה חלק מהתנועה, מהאיזון, מהדיאלוג שיש בין אנושיות בריאה, חיוך, קדושה וכולי, אז זה בסדר, אז אני זז, אני לא נשאר במקום. ואם אני חושב שזה פוגע, או שזה יכול לקלקל, זה יכול להחסיר משהו מרטט הקדושה והחשיבות שצריך להיות לבית מדרש, לתורה, לקדוש ברוך הוא, כן, תמיד רחמים. אז אני לא, ויכול שאני טועה גם, יכול שאני מגזים בחשיבות של משהו, ואני טועה, לא אומר שברור שאני צודק בכל דבר. אני חושב שבדרך כלל, אם יש פערים, הם גם נובעים ממה שאתה אמרת, וגם לזה שבוא נגיד, כיוון שאנחנו כאילו קצת יותר מסתכלים מתוך העולם, מתוך הבת רחב, מסורת, מה קורה בעולם וכו', קצת יותר רגישים לזה שאנחנו לא חיים לבד, כאילו זה לא איזה עולם סגור, זאת אומרת מושגים של חשיבות, קדושה, כבוד וכו', הם גם קונטקסטואליים, זה לא רק מה שאני ואתה חושבים, כן או לא, זה מה שהאופן שבעולם בוחן, זה צריך להיות רגיש לזה. במובן זה יכול להיות שיש גם הבדל, ושוב, בלי לדעת בדיוק מה קרה, יש גם הבדל בין אם מישהו מספר בדיחה, כן, נחמדה, כאילו וכולי, לבין אם אתה שם משהו על דף, והוא שוכב כל השבת בשבת, כן? זה יכול להיות שאפילו זה משמעותי. ואולי גם זה לא, אני לא יודע אפילו אם הייתי מתנגד. אני אומר את זה בלי לדעת, כאילו, אני אומר. אבל יכול להיות שגם זה חלק מהרגישות שמפעילה. אבל שוב, זה לא הנושא, אני לא יודע אם זה, לא יודע אם זה באמת בעיה מאוד מאוד חשובה, כאילו, הבעיה הזאת. אני חושב שחשוב שגם במובן של המתח שהרב איתמר מציג, שאנחנו נהיה רגישים לשני הצדדים,
ושני הצדדים הם שאני מחייב את שניהם באופן חד משמעי, כאילו ברור לי ששניהם נכונים. זאת אומרת, ברור לי שצריך להתייחס לקדושת התורה וחשיבותה, וקדושת בית המדרש, ותלמידי חכמים מייצגים את התורה, לא מחמת אישיותם, ואם הם אנשים ישרים, בעלי מידות, ולפחות רוצים להיות כאלה, כן וכולי, אז צריך לכבד אותם כנושאי תורה, לא מחמת עצמם. ואם הם לא, אז לא צריך לכבד אותם. זהו, כאילו, לא, זה ומצד שני, שלהיות שנהיה בני אדם, שנהיה אנושיים, שנהיה אנושיים מאוד. ולהיות אנושיים מאוד, זה גם לצחוק, זה גם להרגיש בבריאות של החיים וכו'. וצריך להרגיש את זה ואת זה. ולכן, טוב שאנחנו מתבטחים אחד עם השני ואחד על השני. זה בסדר שתצחקו עליי, לא מפריע לי, כן? ולהפך, זה יכול לרשות לי לצחוק עליכם, כדי להרגיש יותר נוח. וזה בסדר שיהיה הומור, כאילו גם כשלומדים תורה, בעדינות, ברגישות, אם הוא לא פוגע ברטט של קדושה וחשיבות. כמו שאני גם יכול לצחוק על אבא שלי, ואני מכבד אותו, ועל מורנו ורבינו, הרב עמיטל, והרב ליכטנשטיין, שהם היו מערכונים וכו' וכו', ולא הפסקתי לכבד אותם, בגלל שהיה שם הומור, אבל הוא נעשה, היה שם רטט של כבוד וחשיבות וקדושה, והיה שם הומור וכו'. ויש גם הבדלים, אנחנו יותר קרובים, מבחינה אנושית, הרבה, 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 הרבה יותר קרובים, כן, מבחינת היחס, עכשיו ברמה האישית. וזה משפיע גם על היחס לתורה. אם שומרים על שני הצדדים ברגישות ולא מאבדים אותם, אותו דבר לגבי בית מדרש, כן? זאת אומרת, זה יכול להפוך להיות שוק, או זה יכול להפוך להיות מקום זול, זה לא טוב שזה יקרה, זה פוגע בקדושתו. וזה יכול להיות מקום מאוד אנושי ובריא וחי, שאומרים בו שלום עליכם, שאפשר לספר בדיחה בשקט, אבל לא, כאילו לא להפוך את בית המדרש למשהו שהוא לא, כן? הוא לא קניון, הוא לא שוק, הוא לא רחוב, הוא לא בית, אבל הוא גם קצת בית, כן? ואם שומרים על זה, ובפנים יכולות להיות קצת מחלוקות, כן? וכו'. וזה בסדר, לא, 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 לא רואה. ואני מבטיח להקשיב, אני לא מבטיח שאני תמיד אקבל את הדעה של מישהו, ובסדר, בינתיים יש לי עוד מבטיח להקשיב, ומבטיח זה חשוב לי מה שאתה חושב, ושאולי אני טועה, אני מבטיח שאני באמת חושב שאולי אני טועה לפעמים או מגזים, לא יודע, וכו' וכו'. בסוף אני מחליט לפי עניות דעתי, וכשתקים בית מדרש, תחליט אתה לפי עניות עושר דעתך, וזהו, בסדר, זה בסדר גמור, כאילו, אני לגמרי מקבל את זה, כאילו, לא מרגיש שזה... אם לא נהיה אנושיים, בריאים, יחסי אנוש טובים, ונרגיש בריאות וכו', אז התורה לא תפעל בנו עד העצם, אם נתהלך באיזה פאטוס מזויף, שבו, כאילו, חשיבות מוגזמת, כאילו, של עצמנו, או של בית... כן, אנחנו רוצים שזה יהיה אנושי, שזה יהיה בריא, שתהיה חיות, שתהיה קרבה אנושית, ורוצים שתהיה קדושה, ויהיה רטט, ויהיה סגב, ויהיה גודל וכו'. וצריך להתנהל כך ששומרים גם על זה וגם על זה. ואם מפירים את האיזון, צריך להיות רגישים לזה. לא טוב. תסמכו לפעמים על הניסיון שלנו, על המבט שלנו, ואנחנו נסמוך על החיוניות שלכם, על ההתחדשות שלכם וכו'. ויהיה בסדר, כאילו, נראה לי, ככה אני מרגיש. בסדר? אז אני גם רוצה לומר שהפתעת אותי והצבנת אותי. אני מרגיש, האמת, אני מרגיש בוער בפנים. ממש מרגיש בוער. כאילו, זה היה כל כך נינוח, וכאילו, כל מה שצריך זה רק נשב, נדבר, דיאלוג, זה, כאילו, בא לי לצעוק קדושה. אני מרגיש שחסרה לנו קדושה. חסרה לנו קדושה בדור הזה, בעולם הזה, בשפה, בשיח, ובסוף גם בבית מדרש שלנו. אילו היה לי כוח והיה לי אומץ, אולי עוד אני אעשה את זה, כל שיעור תנך, הייתי 3 פעמים במהלך השיעור, בתחילת השיעור, באמצע השיעור, בסוף השיעור, עוצר, וקורא קפיטל תהילים, או קורא דברים ד' שקראנו, או קורא משהו... כנ"ל בגמרא, כי אני מרגיש שבאיזון הזה שאתה מתאר, בהרבה מובנים איבדנו את הרטט, איבדנו את התחושה שאתה נפגש פה עם משהו גדול. אני רוצה להגיד 2 דברים. דבר אחד, כן, אני אגיד ככה, אחיה, אני חושב שהחיסרון שלנו, הרבנים, זה שאנחנו זקנים, ישנים. בסדר? החיסרון שלכם זה שאתם צורכים תקשורת.
כלומר, מה שאני רוצה להגיד, שהעולם התרבותי, אני אדבר באופן ספציפי. בזמנו פעם שלח לי מישהו, אני לא מדבר עקיבא מה שאתה שלחת, אני הרבה לפני כן, שלח לי מערכון מהיהודים באים. המערכון היה נחמד מאוד, ככה הצחיק אותי ואמרתי, בואו נראה משהו. פתחתי, ראיתי 4 סרטונים. אני אומר לך, אחיה, היו לי דמעות בעיניים. דמעות של צער וכאב. משה רבנו. אומרת, יהודים, אנשים יהודים, יוצרים מערכון שבז, שמזלזל, שפוגע ביקר לנו ובגדול לנו תקרא איך מדברים גויים על משה רבנו. עכשיו, אנחנו יכולים לצפות בזה, וכאילו נחמד, כי צוחקים, זה צחוקים, זה בסדר גמור. ואני חושב שההלך רוח שבתוכו אנחנו חיים, אני גזרתי על עצמי, בלי לעשות עצומות, ובלי לעשות הפגנות, ובלי לצעוק, גזרתי על עצמי שאני לא פותח את התוכנית הזאת. אני לא פותח, גם אם יש אחד מהם טוב, אני לא פותח. ואני חושב שכל מי שקדושה, ותורה ותנ"ך יקר לו, אסור לו לפתוח את הדבר הזה. לא כמחאה, אלא כמה זה עושה ללב. שמעתי רעיון ברדיו, שראיינו בעקבות הרצח הנוראי הזה שהיה בצרפת, על שמורה הראה קריקטורות של מוחמד, ורצחו אותו, כן? ערפו לו את הראש, כן? אז ראיינו איזה ערבי, לא יודע מי, מבלת, חבר כנסת, לא ידעתי כאילו, אז ראיינו אותו, אני רוצה להגיד לכם פעם ראשונה בחיי שהזדהיתי פי אלף עם הערבים מבלד מאשר עם המראיינים. זאת אומרת, הם לא הבינו על מה הוא מדבר. שהוא אמר להם, תשמעו, אף אחד לא אומר, אני לא מעניין אותי, כאילו, רצח זה מדבר מזעזע, זה. הוא אומר, אבל תקשיבו, אפשר לבקר, אפשר לשאול, אבל למה לפגוע במשהו שהוא קדוש לאנשים? למה לפגוע? למה? אז הם אומרים לו, אז אתה לא דמוקרט אמיתי? אז אתה לא בעד חופש הביטוי? הוא ניסה להסביר להם, 100 פעם, שחופש ביטוי זה לא אומר שאתה יכול לפגוע, שאתה יכול לזלזל, שאתה יכול לבוז. עכשיו, זה השיח, אבל לא אומר שאנחנו פה, להפך. אני מזדהה עם הרב תמיר, אמרתי את זה בליל שבת. 7 פעמים היו פה, לפחות אני, הרב שרלו הרבה יותר ותיק, 7 פעמים היו פה מסיבות פורים, שבת זכור, הצגות. 7 השנים האלה אין לי דבר אחד להגיד, דבר אחד להגיד שהרגשתי שהאיזון שם מופר מבחינת ההומור, ביחס כלפי הרבנים. זאת אומרת, אני כן חושב שאנחנו לא שם. אנחנו לא שם, וברוך השם, זאת אומרת, באמת, כל פעם, כל שנה כזאת אני יוצא ואני מודה לקדוש ברוך הוא אומר, איזה יופי, האיזון המדויק שבין הומור וצחוק עצמי לבין כבוד ורגישות ודרך ארץ. אבל אני חושב שאנחנו נמצאים במרחב שבו יש זליגה מתמדת לאיבוד המושג של קדושה. אני חושב שאנשים מאבדים, אנחנו מאבדים משהו. זה שאין דבר שהוא גורם לנו ליראה כשאנחנו ניגשים אליו. איך אנחנו ניגשים אליו? מה אנחנו לובשים? איך אנחנו יושבים? איזה מילים? האם אנחנו שוקלים את מילותינו לפני שאנחנו מדברים, את מחשבתנו? אם אין לנו דבר כזה בתוך החיים שלנו, אנחנו אנשים עניים, אנשים מומללים. שאין לנו מקום בתוך החיים שלנו, בתוך המרחב שלנו, מקום בשלושת המימדים, בזמן, באדם ובמקום, שאין לנו, שאנחנו נכנסים אליו, ויש לנו רגע של רטט. אם אין לנו את המקום הזה, אין לנו קדושה בחיים. ולכן אני חושב שהשאלה היא הרבה פחות נינוחה, מאיך שאני הרגשתי, מאיך שהרב תמיר מציג את זה. אני מרגיש שאנחנו פה בבירור מעמיק ונוקב ובעייתי מאוד. זאת אומרת, אני מרגיש שהייתי רוצה הרבה הרבה יותר קדושה בלימוד התורה ובבית מדרש שלנו, למרות שאני זקן. אני לא חשבתי על תקשורת כשדיברתי, אז אני רק מוסיף דבר אחד. באמת, כמו שהרב איתמר אמר, תפסיקו לצרוך תקשורת, וכל מה שאמרתי, אני חוזר עליו, זהו.
נכון, אם זה נשאר כאילו בזיר, נכון, זה באמת משבש את זה, זה נכון. אבל מעבר זה אני עומד מאחורי מה שאמרתי. אפילו, זה לא משפט אחד, אפילו, בוא נגיד, אם אני חושב, אם היינו שואלים את התלמידים שלנו, טוב, לא, אני לא צריך... הרבה ממה שרציתי להגיד כבר גנוז בדברים של הרב איתמר, באמת המילה או שתי מילים שהייתי רוצה להכניס לסיפור פה, ששוב הרב איתמר הזכיר, זה יראה ואולי כבוד. ואני באמת חושב שאני לא יכול להגיד על עצמי שאני, כן, אני גם בדור שונה מרוב היושבים פה מהשולחן, אני חושב, אבל לא גדלתי בדור שהיראה הייתה מודגשת במיוחד. אבל אני חושב שברוך השם, האהבה והקשר והקרבה והתחושה של השייכות להכל שמסתובבת בבית המדרש שלנו, לתורה, כן? שייכות שגם מאפשרת באמת לברר ולשאול בצורה מאוד נוקבת, וקרבה לרבנים שמאפשרת ממש לעשות דברים. ו אני זוכר שעוד בכפר בתיה, איזה ערב אחד, חזרתי בשתיים בלילה, ואחד התלמידים שאל אותי, הרב, מאיפה אתה חוזר בשעות כאלה? עכשיו, אני לא הייתי שואל רב שלי שאלה כזאת בחיים, כאילו, אפילו זה היה כשעוד הייתי רווק, אז בכלל, חזרתי מפגישה עם אשתי. אבל, אז אמרתי לו, מחברותה, מה זאת אומרת? בכל אופן, ובאמת, הברכה שבזה היא מופלאה, כאילו, בקרבה ובחיבור ובקישור שיש פה לזה. אני בטוח שגם החבר'ה הצעירים רואים, האמת שהשנה פחות רואים, אבל רואים את החבר'ה שחוזרים, בוגרים וחיילים, איזה אהבה וקישור לרבנים ולמקום, ואולי גם הכל, כלומר, לכל אחד מהסעיפים האלה. אבל הייתי מוסיף גם את המימד של היראה, לא נותן לו להשתלט, אבל באמת כמו שהזוהר אומר, ובחסידות מרחיבים את זה לעוד הרבה ענפים, שאהבה ויראה הם שתי כנפיים שבזכותם עולים למעלה. הרב איתמר אומר שאנחנו רוצים יותר קדושה, אז אני באמת חושב שיש כנף אחת, ביטויים שפעם היה להם קונוטציות שליליות, קצת. אבל יש כנף אחת שאני חושב שאנחנו בבית המדרש שלנו מגלים בצורה מופלאה, ויכול להיות להנחיח קצת יותר את המימד הזה של היראה, של הכבוד גם, שהוא לא צריך למצוא דווקא רתיעה. רטט, אני חושב, ומימד של תחושה אל משהו, של עמידה מול משהו שגדול, שאני מכבד אותו, זה לאו דווקא משהו שלילי, במיוחד כשהוא בא בשילוב עם משהו שכל כך נוכח, עם האהבה הגדולה. אני חושב שהשילוב הזה יכול לעשות פלאים לצמיחה שלנו, של כולנו. אחיה, אני רוצה קצת להגדיר את מה ששמעתי פה, וגם לחבר את זה לדיון הקודם. יש הבדל בין הומור לבין לעג. זה שני מושגים שונים לגמרי. הומור הוא כלי מאוד חשוב. אני רב קהילה, דרשה בלי הומור, אנשים נרדמים, גם ככה נרדמים. אחד מהחסדים שאני עושה לקהילה, שנותן להם לישון בליל שבת, לפני האוכל, רק שבקורונה קלקלה לי את זה. פחות כיף לישון במרפסת. אבל ההומור הוא כלי מאוד חשוב. כאילו עכשיו מדברים הרבה על הרב זק, זיכרונו לברכה. אנשים מתחילים להקשיב לסרטונים שלו, תראו איזה הומור שופע. אבל ההומור שלו הוא הומור בריא, לעומת לעג. וההבדל מאוד פשוט.
הומור או למה הוא כל כך חשוב? כי הוא כלי לתיקון, הוא כלי לביקורת. אני רוצה לחזור לדברים המדהימים שהרב שרלו אמר קודם. על ה... כשאתה מבקר משהו, אתה מתקן אותו, אתה לומד אותו, אתה מתקן את עצמך. כי הומור זה בעצם להסתכל על עצמך מבחוץ, ולשים לב שאתה, יש לך איזה, אולי אתה חושב שאתה משהו, אבל באמת, כן, כאילו, רבנים בסכנה לקחת את עצמם מאוד ברצינות, כן? אז ההומור הוא טוב, אבל הומור הוא כלי פנימי, הוא כלי של הזדהות. וגם לחכמים היה הומור, נכון? מה ההוכחה של חז"ל היה חוש הומור? תלמידי חכמים רבים שלום בעולם, וזה בטח זה נאמר בהומור, כן? כי אתמול הסברתי לשיעור א', אם הם זוכרים מה שאמרתי אתמול, שאיך הם מרבים שלום בעולם? הם קודם מרבים מחלוקת, כן, ככה, צריך לעשות הרבה שלום, לא, אבל ברור שהומור זה טוב. ואני מרשה לעצמי להגיד, אני חושב שיש הרבה הומור סביב השולחן הזה, בסדר, תאמין לי, כן? באמת הרבה ובריא, אבל לעג הוא לא הומור. לעג זה לבוז למשהו, זה להגחיך אותו, זה לתקוף אותו, זה לא לתקן אותו, זה להשפיל אותו. אז... אני לא ראיתי את הקריקטורות של יום שישי, ואני לא יודע אם הם... אני לא יודע אם הוא הומור או לעג, ואני לא... באמת שלא, כן? אבל אני רק אגיד שהרבי תמר הזכיר, היהודים באים, היהודים באים הם לועגים. הם לא... זה לא הומור. זה לא סתירה במובן שהוא כלי לתיקון. זה ללעוג, זה לבוז, זה לדרוך על משהו. ויש קו מאוד מאוד ברור שמבדיל ביניהם. כן, היהודי הכי מדויק בכל הדורות היה הרמב״ם. הרמב״ם בכתביו, כשהוא מדבר על שביל הזהב, הוא מדבר על ההבדל בין שמחה לבין שחוק. והוא הרבה מדבר על זה, ושחוק אצלו תמיד הולך עם קלות ראש, תמיד הולך אצלו עם יין, כמו איבוד החשיבה, איבוד החושים, וזה דבר שלילי בעיניו. השמחה, הוא מוגדרת אצלו, זה מדהים, כקטגוריה חברתית, לקבל כל האדם בסבר פנים יפות. כלומר, הומור, כשהוא בסבר פנים יפות, הוא מעלה צחוק, הוא טוב, הוא בריא, אני אוהב לצחוק במלוא הריאות, ככה. אבל כשאתה עובר לשחוק, אתה כבר במקום אחר. הרב איתמר הזכיר את פורים כאתגר, אז הרמב"ם באמת, אני חושב שקוראים אותו, הוא ראה בעיה מאוד עמוקה בפורים. כי בפורים אתה אמור לשמוח, ושחוק בעיני הרמב"ם זה דבר שלילי, אבל בפורים אתה אמור לשתות, והשתייה תמיד הולכת, כשהיא בלי גבול, הולכת עם שחוק. וואלה, פורים זה אתגר, זה לא... זה דבר ראשון, וזה מאוד חובר לדברים של הביקורת שהרב שלו דיבר קודם. הביקורת הוא כלי ללמוד, הומור הוא טוב. דבר שני, אני רוצה להתייחס לגרביים, שהרב תמיר דיבר עליו קודם, ולמכנסיים הקצרות בבית מדרש, אתה דיברת עליו. קצרים, סליחה. אוקיי, טוב מאוד, אני מקבל. אני רוצה רק להציף מושג שאותנו, אני חושב, כל מי שהזכרנו מהאפיר פה גידלו עליו, ושאני מרגיש שאיבדנו אותו, וזה המושג אישי ובוכר. אתה יודע איך מעייתים בוכר? ב' ו' ח' עין רש, ביידיש, אישי ובוכר. כאילו, ניסו להקנות לנו שלהיות אישי ובוכר, זה המהות, זה הוויה. אתה בן תורה, אתה... כלומר, אני אומר את האמת, אני גם... אני הייתי ילד טוב ממש, פעם, כן? הייתי הולך עם גרביים גם מחוץ לישיבה, לא? כי התמיעו בי שככה נראה בן ישיבה. בן ישיבה לא צריך להגזים, לא צריך להגזים. צריך להחליף אותו. כאילו, אתם יודעים שבראשונים מופיע בשבת, שתלמידי חכמים מחליפים, מורידים נעליים פעם בשבוע. אני לא הייתי כזה, בסדר? אני מחליף כל יום, אבל, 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 אבל כאילו, ללכת ברחוב ולא להיראות מכובד, לא להיראות, אתה מייצג את התורה בכל מקום שאתה הולך, ואני לא נכנס לשיפוט, אבל אני חושב שאיבדנו את הישיב ובוחר. איבדנו את זה. במובן, כן, תורה זה נחמד, זה עוד משהו, אבל הוויה, מהות, כן. אני רוצה גם הערה שלישית אחרונה, אדמו"רי הרבנים. אם היה לכם את הרבנים שלי היו, אז בטח הייתם בולעים את הלשון ולא מעיזים, כאילו, מורה רבו כמורה שמיים. אתם זוכים ברבנים מאוד גדולים, מדבר על האחרים. שיש לכם קרבה גדולה עליהם, וזה טוב. מצד שני, אני עדיין באמת חושב שלהסתכל על, על ראשי הישיבה, הרבנים, ולראות עוצמה גדולה, לשאוף למשהו, זה דבר שטוב, שטוב לאמץ אותו. שאדם יגיד לעצמו, מתי יגיעו מעשיי? למעשה אבותיי, למעשה רבותיי. תודה. כמה מילים לאחיה. מה?
אני מרגיש שלא לא ענית מספיק על הנקודה הזאת של... לא שיש לי, אני, דברים שלי לא מסודרים, אני מאוד נסער. כי אני שראיתי את ההודעה הזאת ביום שישי, אז כל כך התפוצצתי ש... ולא הגבתי. למה? כי אמרתי, אחרים יעשו את בשבילי, כי כל כך, ברור שזה, אי אפשר לא להגיב לזה. אני אומר, התשובה שלי היא כזאת, הומור זה טוב וכו', אבל יש דברים שלא. למה? ככה. לא, זאת אומרת, לא צוחקים על אבא ואמא. לא צוחקים על אבא ואמא. אני, יש לי, מה שנזכרתי שראיתי את ההודעה הזאת, זה סיפור על החזון איש, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל ככה אומרים את הסיפור. אתה יודע מה זה הסיפור? לא צוחקים על אבא ואמא. רבותיי, אני אוסר עליכם, אני תשמעו לי, בשיא הרצינות. רציתי להגיד שאני, הרב תמיר אמרתי, תצחקו עליי, אני אוסר עליכם לצחוק עליו. נקודה. אם שואלים, אתם שואלים אותי. מה זאת אומרת? גם בפורים לא. היה פעם אחת בפורים לפני, לא, לא. בגלגול הקודם של הישיבה, שמישהו נכנס, היה כל מיני, אבל מישהו נכנס, אחד התלמידים, ושם איזה קריץ' ענקית בבטן, ככה הוא חיכה את אחד הרבנים, עצרתי, אמר, תוריד מיד את הקריץ' הזאת. ואז אתה יכול להמשיך את ה... יש דברים, מה זה הדבר הזה? עכשיו, אם... הרב דומה בעיניך מלאך השם מצווקות, אז תקבל תורה ממנו, ואם לא, אז לא. אז רב הוא מלאך השם. איך אתה יכול ככה? זה... עכשיו, אני רוצה לחזור לחזון איש. זה הסיפור שנזכרתי בו כשראיתי את ההודעה. החזון איש שאלו אותו, זה נושא אחר, אבל אני מקשר את זה, בסדר? על עניין של הנאה ממעשה שבת. איך אפשר? נגיד יש חלב שחלבו אותו בשבת, האם מותר לקנות אותו ביום שישי, ביום ראשון? בעצם הוא אומר, זה מותר, שולחן ערוך התיר, הנאה ממעשה שבת, במוצאי שבת. אבל הוא אומר, אבל איך אפשר? איך אפשר? ואז הוא נתן סיפור, משל, תאר לעצמך אחיה, שאתה מגיע עכשיו שבת הביתה, מגיע למעלות, וכשאתה יורד מהאוטובוס, מהטרם, אתה רואה שלט חוצות ענק, עם תמונה של אחד ההורים שלך, תמונה לא מחמיאה, מבזה, משהו ככה, לא יודע, תפסו את אחד ההורים שלך באיזה תמונה ככה לא, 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 לא מחמיאה, כמו שאמרתי, ושמו שם, מישהו רצה לבזות אותו. עכשיו, אומר החזון איש, מה אתה תעשה? הוא אומר, אתה תעשה את כל התחבולות, כל הטצ'ק יש בעולם להוריד את זה, אתה תזמין מנוף, לא יודע, תעשה, מה זאת אומרת, ביזו את אבא שלי, את אבא שלי, ככה אני משאיר את התמונה הזאת? נמשל שומח זה על השבת. מבזים את השבת, חולבים בשבת, באיסור, לא על ידי גוי, יהודי חלב, אתה תהנה מזה, אז אתה מראה שהשבת לא חשובה לך. זו התשובה שהוא ענה. אז אני אומר, כשראיתי את התמונות האלה, אמרתי, מה זה הדבר הזה? אני לא חושב שזה קשור לגיל. מה זה קשור לגיל? זקן, מבוגר, צעיר, זה לא קשור. איך אפשר לבזות את הגדולים שלנו, את גדולי רומא שלנו, את אברהם, יצחק, יעקב, משה, אמרתי, איך אפשר לעשות ממים? מה זה? אז זאת אומרת שאין לבחורים מספיק הערכה, כבוד, דירה, לדמויות האלה, שהם החיים שלנו, הם הלב שלנו, זה כל כולנו, אנחנו שואבים מהם, דיבורים, אלוקים, אבל זה הלב שלנו, זה אבא ואמא שלנו, איך אפשר ככה לעשות דבר כזה? יש לי שתי הערות. אחת, אני מרגיש ששניכם שמים מנסים להחזיר את כבודה של היראה. אני מרגיש שזה אבוד. כלומר, זה דור של אהבה, זה לא יעזור. תכריח אותי להרגיש יראה, זה לא ילך. הערה אחת, אני אכניס את זה אחרי זה לאיזה קונטקסט גדול יותר.
אז זה דבר אחד. אני לא חושב שהוויכוח פה הוא על יראה וכבוד. בעיניי זה משהו יותר גדול. עוד הערה קטנטונת, ואז משהו יותר מהותי. בסוף שאלה של, של הומור, מה גבול בין הומור לבין לעג, והאם הקריקטורה הזאת, האם הזה היא טובה או לא, זה עניין של, של טעם. כלומר, הוא יגיד זה, זה כן, והוא יגיד שזה לא. מה שבעיניך מצחיק, בעיניו זה לא עג, ולהפך. השאלה הגדולה שאני כן מרגיש שנמצאת פה על לא, לא, לא נכון. אתה צוחק בהרבה, אתה צוחק, לא משנה, בסדר. אוקיי. בסדר. אוקיי, בסדר. בסדר, עזוב, עזוב, אל תתמקד. זה תפל, גיל, גיל, גיל. טוב, טוב, בסדר, גיל, גיל, בסדר, שכנעת אותי. בסדר. זה לא מתאים לי ככה, נכון? אתמול בתחילת השיעור אמרתי להם, היה ככה, נכנסתי, וזה הגיע, וזה אחר, וזה נכנס ככה, וזה... אמרתי להם, והתחילו להתפטפט, אמרתי להם, שיעור, אתם לא מבינים, עכשיו אתם במעמד הר סיני. במעמד הר סיני, כל שיעור שלי זה במעמד הר סיני. ככה אני מרגיש, לא יודע. אני מעביר את המסורת. זה לא רק שיעור שלי, זה גם שיעור כלולי, זה מעמד הר סיני. זה מעמד הר סיני. בימה, בירה, ברטט, באמת. ככה נכנסים, ככה נגשים לתורה. מה זאת אומרת? אני מעביר לך שאני אתמול לימדתי אתכם את הקצות, אז המשכתי את הקצות עד משה רבינו. מה זאת אומרת? אני לימד לכם קצות. אתם יודעים מה זה? אני לימד קצות. לימדתי קצות. אז בירה ובימה, כן. זה מעמד הר סיני. אני חלק מהמסורת, בסדר, אני קטונתי באמת, אבל אני חלק מהדבר הזה, וזה מעמד הר סיני. ככה צריך להסתכל על זה. אני לא מסכים, זה לא רלוונטי. הדור הזה הוא דור של אהבה, ולכתחילה, זה לא בדיעבד. אבל רגע, שנייה, עוד איזה, בהמשך לאנקדוטה הזאת, לפני איזושהי תקופה, המשפחה שלי תהילה, פגשנו משפחה של חסידי ויז'ניץ. משפחה שלמה, גם האמא, האבא לא היה שם, והבנות שלו. והתיידדנו איתם קצת, והם סיפרו לנו שיש להם מנהג בבית. לא מנהג, ככה הם עושים, כנראה כל הקהילה. כשאבא נכנס לחדר, הם עומדים. שמעת על דבר כזה? דבר מדהים. כשאבא שלהם, הוא סתם ביום חול, נכנס לחדר שלהם, משחקים במשה, והילדים עומדים. אמרתי לילדים שלי, אני גם רוצה, כן, שהם יעמדו. זה לא רלוונטי. לא רלוונטי, אתה לא משה רבינו, וזה לא, והם לא במעמד הר סיני, במובן הזה של המילה. תכף אני אגיד מה כן. ככה אני חושב, בסדר. בסדר, בסדר, זה רב יוסף. היום זה לא, אין. הבושה עבדה, קברו אותה, הייתי בלוויה שלה, אין יותר בושה, רגע, מה שכן, אני כן, רגע, אני רוצה, אבל דבר יותר מרכזי לומר, ואני מרגיש שהוא נמצא פה באוויר, הוויכוח על אבות האומה ותנ"ך בגובה העיניים, אני מרגיש שזה, כאילו, מי שיתווכח שם, הם יתווכחו ברצינות, אבל כל מי שצפה מסביב, זה לא היה אכפת להם מאברהם אבינו והרמב"ן וזה, בסוף היה אכפת לנו מעצמנו, כאילו, זה ראי איפה אנחנו מול חטאים, מול אנושיות, האם זה, מה זה איזה אפשרויות זה פותח, וכאן אני חושב שיש אחי, אתה העלבת אותנו שאנחנו כבדים, אני מעליב אתכם בחזרה, זה לא שאנחנו כבדים, אבל מה שהישיבה הזאת רוצה להעביר, ומה שהדברים שהרב שר לא אמר עם שלושת הנקודות, זה מורכבות, מורכבות בגדלות. מצד אחד יש אנושיות, זה נכון, ויש ביקורת, ויש הומור, ויש טבעיות, כל הדברים האלה קיים. מצד שני, בגדלות אדירה אין רק יראה, יש אהבה, הערצה, גודל, זה הולך ביחד, ושום צד מהם, להבדיל בין הקודש ובין החול, במורשת רבין, כן, נלחמים בטרור כאילו אין שלום, ונלחמים, עושים שלום כאילו אין טרור. גדלות, הערצה, אהבה נשגבת לתורה, לגדולי האומה, מצד שני, ביקורת, אנושיות, הומור. את הדיאלקטיקה בגדלות הזאת, אתם איבדתם. אין לכם את זה.
לקחתם כאילו סעיף אחד מתוך הדבר הזה, בלי החלקים האחרים, וזה דבר מסוכן מאוד. דבר מסוכן מאוד. יכול להיות שאפשר, הקריקטורה הזאת, יכול להיות בקונטקסט מסוים, יכולה להיות מצחיקה, אם אני יודע שלמחורת, אתה פה בקריאת התורה, לא אתה, בקריאת התורה יהיה פה מעמד הר סיני מדהים, והתרגשות, אז כשזה ייכנס לקונטקסט הזה, זה יקבל מימד אחר, אבל ברגע שמפרקים את האיזון הזה, ולוקחים עצם רק חלק אחד ממנו, בעיניי זה, ואני חושב שאם אני הולך צעד קדימה, הבשורה של הישיבה היא להחזיק את המורכבות הזאת בגדלות. ואם משחררים את אחד מהסעיפים באופן קיצוני מדי, זה דבר קשה מאוד, וכמו שהרבי תמר אמר, אנחנו באיום כבד מאוד, כי היום ביקורת ואנושיות וטבעיות הולכת למקום אחר, קיצוני מאוד, חזק מאוד, וכנגד זה, הקדושה, האהבת תורה שיש לנו, לא כתוב יראת תורה, אהבת תורה. צריכה להיות אהבת תורה, יראת שמיים, אהבת תורה. זה מה שצריך להיות. יש בסדר, אבל אתה כרגע בשיעור, אתה אומר, מה צריך להיות בשיעור? בשיעור לא צריך להיות לך יראת, אתה צריך להיות לאהוב את זה, להריץ את זה, וואו, להתפעל מהחוכמה ומהאלוקיות שבדבר. יחד עם זה יכול... גם ואהבת את השם אלוקיך, זה עת, יש שם גם ריבוי. זה, מה? אני לא מתעלם. בדור הזה, עירה, זה לא, זה סדר. סדר גמור, זה דבר מתוקן. אבל האהבה הזאת צריכה להיות בגדלות. לא, זה לא רק אנושיות. שיעור כללי!